שלום לכולם. בעוד 3 דקות אנחנו מתחילים את החמישי בחמש, הלייב השבועי שאני כבר שנה עושה לבוגרי התוכניות השונות שלי. אני קוראת להם מבורכות ומבורכים בחטא, כי מהרגע שמתחילים את התוכנית שלי מתחילים לחיות במשקל בריא וראש חופשי. אז זה מבורכת ומבורך בחטא, לראשי תיבות למשקל בריא וראש חופשי. שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואני כאן בעוד 2 דקות מתחילה חמישי בחמש, לייב כל יום חמישי בשעה 5, שבמהלך ספטמבר, בדרך כלל הלייב הזה, היה מופיע בדף הפרטי, בקבוצה הפרטית של בוגרי התוכניות, ובמהלך ספטמבר אני החלטתי להוציא את הלייב הזה לדף העסקי שלי, בעצם לציבור כולו, ואני רואה שכבר יש לנו צופה בשם מרים. שלום מרים, ברוכה הבאה. ואני באמת, גם הלייב הזה יופיע על העמוד שלי אחר כך לצפייה אחר כך. הסיבה שאני הוצאתי את הלייב הזה לציבור כולו זה כדי לתת לחודש הזה של החגים עזרה לכל מי שרק רוצה אותה, טיפים ומזון למחשבה וקצת רעיונות וכלים איך לעבור את החודש הזה של החגים באכילה נבונה יותר. אני קוראת לזה אכילה נבונה בגלל שזה בעצם להתאים את הרגלי האכילה ודפוסי האכילה וגם הדרך שאנחנו חושבים על אוכל לאיך שהמוח שלנו באופן טבעי עובד. בעצם אפשר לאכול וגם להתנהל סביב האוכל מותאם למוח, שזה בדיוק ההפך ממה שקורה בעצם בסביבה התזונתית שלנו היום. אז הנה אנחנו כאן בלייב של חמישי בחמש. שלום לכולם, יום חמישי שמח. קוראים לי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, והמטרה של הלייב הזה זה לתת לכם טיפים וכלים ואסטרטגיות איך לעבור את החגים קצת יותר בקלות, קצת פחות צריכה של מה שאני קוראת להם מבאמים. מבאמים זה מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים. בעצם מבאמים זה המאכלים שגורמים לנושא של השיחה שלי היום, של היום חמישי בלייב, לאכילה הדונית. נדבר מה זה אכילה הדונית, למה אני מתכוונים כשאומרים את זה. ואם יש דבר כזה, אכילה הדונית, או אכילה למטרת עונג, מה ההשלכות עליי כבן אדם יחיד, ועל החברה שלנו כולה, ועל החגים בפרט, כי בעצם זאת המטרה של הלייב הזה, לעזור לכם לעבור את החגים בכיף, ואולי בלי כל האוף למה אכלתי ככה בחגים, אוף עליתי ככה וככה בחגים, אוף, אני חייבת לעשות דיאטה בחגים. אפשר לצאת מחודש החגים יותר בכיף ובהרגשה כלילה ובהרגשה שאכלנו בריא יותר. אז זאת העניין, ובאמת אפשר לעשות את זה אפילו בלי להפוך עולמות ולעשות שינויים מאוד מאוד גדולים. התוכניות שלי באמת מיועדות לאנשים שכבר הגיעו, כמעט אפשר להגיד לאיזשהו מבוי סתום עם דיאטות ואוכל, וניסו דיאטות, וניסו כל מיני שיטת התחילה, ולא הצליחו ונכשלו, ובאמת צריכים שינוי עמוק ומשמעותי בקשר שלהם עם אוכל, עם הבאמים, עם דיאטות, עם נושא של עודף משקל, או משקל גוף, או דמיוי גוף, או דברים מהסוג הזה. אבל כאן, בלייב, המטרה שלי זה באמת לתת לכל אנשים, בין אם יש להם בעיה ובין אם אין, כל מי שרוצה פשוט לאכול קצת יותר בריא בחגים, זה הלייב בשבילכם.
כל יום חמישי בחמש. והנה אני רואה שהצטרפה אלינו גם את נעמי. אז אהלן נעמי, איזה כיף לראות אותך כאן. אני ממש שמחה לראות. אז על מה אנחנו נדבר היום ביום חמישי בחמש? אנחנו היום נדבר על מה זה אכילה הדונית, ואני גם רוצה לדבר איתכם על ארוחות החג. איך לשפר את האכילה, איך לשפר גם לעצמכם, גם אם אתם אורחים, גם אם אתם מתארחים, ואם חס וחלילה קורה שיש סגר, גם אם יש סגר, יש עדיין ארוחות חג, ואנחנו עדיין מכינים מאכלים מיוחדים וארוחות מיוחדות. אני מאוד מקווה שגם אם אתם, אם נהיה בסגר, עדיין זאת תהיה מסגרת של חג, וחשוב לזכור למה אנחנו מחוגגים ולעשות מזה חגיגה. שלום אתי, איזה כיף לראות אותך. אז על זה נדבר. אז אנחנו נדבר על שני נושאים היום. אנחנו נדבר על אכילה הדונית, ואנחנו נדבר גם על איך להתנהל קצת יותר טוב, לאכול יותר בתבונה בארוחות החג. בשבוע הבא בלייב, אני באמת שאנחנו נדע אם אנחנו הולכים לקראת סגר, כן או לא, אנחנו נדבר על, באמת על, על הנושא הזה, במיוחד אם אנחנו הולכים לסגר, איך באמת אפשר לאכול, להתנהל בזמן סגר בלי ליפול חזרה לאוכל כל הזמן. אז היום אנחנו נדבר, קודם כל, מהי אכילה הדונית? ולמה אני מדברת על זה כל כך הרבה? למה זה כל כך חשוב? אכילה הדונית זאת אכילה למטרת עונג. נכון שיש את האמירה הזאת שיש קיבה נפרדת למנה האחרונה? אז יש לי חדשות בשבילכם, זאת לא קיבה נפרדת, זה מקום נפרד במוח. כן, כשאנחנו רואים מנה אחרונה, חטיף, כמו לא יודעת מה, דוריטוס או צ'יפס או כל מיני דברים מהסוג הזה, כשאנחנו רואים את הפאסט פוד הזה, האוכל ההיפר מעובד, זה אוכל בעצם שאם תחשבו על זה, זה סוג אוכל שלא מופיע בטבע. אני קוראת למאכלים האלה מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים. כדי להבין מה זה אכילה הדונית, צריך להבין מה זה מבאמים. מבאמים בעצם זה מאכלים שלא, מלכתחילה בני אדם לא נועדו לאכול אותם. הם הומצאו במפעל בדרך כלל, או מעבדה של מפעל, מפעל מזון. זה בדרך כלל דברים שאי אפשר להכין אותם בבית, או אם כן זה דורש הרבה הכנה, וזה דברים שהם היפר טעימים. הם הרבה יותר טעימים מכל מאכל שאפשר למצוא אותו בטבע. האמת לטעימות הזאת, להיפר טעימות הזה, יש מונח לחברות המזון. הם קוראים לזה the bliss point, נקודת העושר העילאי. זה הנקודה הזאת שלוקחים את הביס מהמנה האחרונה המטורפת הזאת, או מהגלידה בת האלף טעמים שהם יצאו, וזה שולח אותנו לשמיים. משהו לא נורמלי. אבל האמת היא שזה באמת לא נורמלי. אוכל לא אמור להיות כזה טעים. אוכל אמור להיות מעניין ומושך כשאנחנו רעבים, ולא מעניין כשאנחנו שבעים, כמו סלט טונה. העניין הוא שהיום תרבות המזון שלנו, וגם אספקת המזון שלנו, הוא כזה שרוב האוכל שאנחנו אוכלים היום זה מבאמים. והמבאמים האלה, ההיפר טעימות הזה, הנקודת עושר העילאי הזה של המבאמים, בעצם במקום לספק את החשק שלנו לאוכל, מביא לעוד חשק. הוא מביא אותנו לרצות עוד. וחברות המזון יודעות את זה, והן מנצלות את זה בכל רגע שהם יכולים, כדי שנקנה עוד. אז זה אומר שזה יהיה במקומות בסופר, במדפים האמצעיים שהם בגובה העיניים, זה יהיה במקום שהכי קל להשיט את היד ולקחת אותו באיזה קנייה אימפולסיבית ליד הקופה. זה אומר שזה יהיה בשורות האמצעיות ולא בהיקפים. נכון? כל האוכל האמיתי, מה שאני קוראת אוכל אמיתי, אוכל שמופיע בטבע, אוכל שהכנו בבית, אוכל שהוא באמת מזין,
זה יהיה תמיד בפריפריה. עכשיו, מה הבעיה עם הבמבמים האלה? הבמבמים האלה מפיעים לאכילה הדונית, אכילה למטרת עונג. בעצם כל הייעוד של עצם הסיבת הקיום של המבמים האלה, זה שנקבל את הוואו מהאוכל, נקבל חוויה של עונג. חוויה של עונג זה אומר שזה משהו אחר מאושר, נכון? כי מה הבעיה עם עונג? פלז'ר. הבעיה שכשעונג מגיע למצב הקיצוני, קודם כל שיש משהו שהוא היפר מענג, יותר סיכוי שנרצה לחוות את העונג הזה עוד ועוד ועוד. זה, סלחו לי על ההשוואה, ההבדל בין סקס עם בן זוג שנשואים אליו 35 שנה, לבין פורנוגרפיה הארדקור באינטרנט. זאת אומרת, החוויית העונג הוא הרבה מעבר. גם יש לנו נהנים מאוכל אמיתי, מי שנוהג לאכול אותו הרבה, אבל אין מה להשוות בין חוויית העונג שיש שקונים את הטעם החדש הזה של בן אנד ג'ריז. אז כשאנחנו מדברים על אכילה הדונית, זה לא דבר פסול בהכרח. כן, אנחנו רוצים לחוות עונג בדברים, כולל באוכל שאנחנו אוכלים. עונג זה בעצם משהו שהוא עזר לנו לשרוד, זה שיש לנו עונג מיחסי מין, קיים את האנושות עד כה. זה שיש לנו עונג מאוכל, אומר שאנחנו נתאמץ ללכת לחפש את העונג, כי עד לא מזמן לא היה מספיק אוכל בסביבה, והיה צריך להתאמץ הרבה כדי להשיג אותו. אז זה שאנחנו רוצים לחוות עונג מהאוכל זה דבר טבעי, זה דבר בריא. העניין הוא שהמאכלים האלה, המבמים, מביאים לכך שאפילו אם, קודם כל אפשר ממש להתמכר. הקיצוניות של העונג זה התמכרות. מה אני מתכוונת שאני אומרת התמכרות לסוכר או למבמים? זה לא שכאילו, אוקיי, אוכלים יותר משהתכוונתי. זה שאנשים שמרגישים שהמאכלים האלה השתלטו להם לגמרי על החיים, שהם רוצים להפסיק לאכול ולא מסוגלים. שעושים כל מיני ניסיונות שלא הולך, וכל היום רק חושבים 24/7, מסע ומתן על מתוק ועל אוכל וזה. אני מכירה מישהי שאמרה שפעם בשבוע היא לא הולכת לעבודה, כי מגישים שם איזה, מביאים איזה קייטרינג שהיא לא מסוגלת לעמוד בפני זה, ואז היא מתפלמסת על זה. אז היא פשוט, מישהו שכל כך האוכל מנהל אותו, שהוא חייב להיעדר מהעבודה בגלל זה, זה כבר בעייתי. אבל אפילו אנשים שאין להם ממש התמכרות לזה, הבעיה עם המבמים האלה זה שאנחנו בדרך כלל נאכל יותר ממה שהתכוונו. הבנתם? זה משפט חשוב. המבמים, הרבה פעמים כשאנחנו אוכלים אותם, אנחנו אוכלים יותר ממה שהתכוונו. גם אנשים שאין להם בעיה של משקל, אנשים שיש להם יחס בריא לאוכל ולעצמם ומה שזה לא יהיה, המאכלים האלה מהונדסים שנאכל אותם יותר ממה שהתכוונו. זה מה שהאכילה ההדונית מביאה. לכן חשוב להיות ערים לזה. לכן חשוב שהחוויית האכילה לא תהיה רק אכילה הדונית, אלא באמת אוכל אמיתי שאנחנו אוכלים לסובע ולרעב, ואנחנו אוכלים אוכל אמיתי, מזון בריא, אז החוויית האכילה היא מידתית. זאת אומרת שזה מעניין ומושך כשאנחנו רעבים, ולא כל כך מעניין אחרי שסבנו. אז נכון, זה פחות טעים, אבל ככל שאוכלים אוכל אמיתי ופחות מבמי, ככל שחוויית האכילה היא לסובע ולה, זאת אומרת, נהנים ממנו, אבל זה הנאה מידתית, ודורי זה טריק מטורף, אז האוכל האכילה שלנו תהיה מידתית. אז לכן חשוב לדעת. עכשיו, מה, ומכאן זה מגיע לעניין הזה של ארוחת החג. מה הבעיה בארוחות החג? הבעיה בארוחות החג היא שבגלל שאנחנו רוצים שזה יהיה מיוחד, ובגלל שזה הרבה פעמים זמן שהרבה אנשים נמצאים, או שאנחנו מתארחים, אז יש הרבה מנות מיוחדות, מנות שאופייניות לחג, ורובם עם הרבה סוכר וקמח, והרבה פעמים מאכלים הדונים, זה קשה. כי זה עוד ארוחת חג, ועוד ארוחת חג, ועוד ארוחת חג. ואז אנחנו מוצאים את עצמנו במקום פה ושם אוכלים יותר ממה שהתכוונו, הולכים מארוחה לארוחה לארוחה,
שבעים מדי, אכלנו יותר מדי לחם, אכלנו את המנה האחרונה למרות שהיינו מפוצצים, אכלנו עוד מנה של ה... אני לא יודעת מה, המנה המיוחדת הזאת שהכינו, בגלל שזה היה כל כך טעים שהייתי חייבת עוד מנה, כל מיני דברים מהסוג הזה. אז מה שאני רוצה להציע קודם כל, ותודה רבה לכל מי שהצטרף אליי, אני ממש ממש שמחה על זה, איזה כיף. מה שאני רוצה להציע קודם כל, זה בדיוק העניין הזה של לעשות את ה... להיות מודעים, ולעשות את ההפרדה הזאת, בין כשאני אוכלת אוכל אמיתי, אוכל שאלוהים ועם האדמה התכוונו שנאכל, כן? אוכל שאני לא צריכה רשימת רכיבים כדי לדעת מה אני שמה בפה. אז בואו נעשה לפחות, קודם כל נהיה מודעים מתי אנחנו אוכלים אוכל אמיתי, כאילו אוכל כחוויה מידתית, ואוכל ומתי זה אכילה הדונית. מתי אני אוכלת רק למטרת עונג, רק בשביל לקבל את הכיף והוואו והטריפ הזה מהאוכל, ומתי אני אוכלת כי הגיע הזמן לאכול, אני רעיבה ואני רוצה להזין את הגוף שלי. ואז כשעושים את זה, עושים את זה עם אוכל אמיתי. אז אני רוצה לדבר באמת על ארוחות החג. בגלל שהביולוגיה שלנו מותאמת לזמן, למצב שאין מספיק אוכל. כי ככה היה, מאז שאנחנו מתקיימים בני אדם עד לפני 100 שנים, הדיפולט, הברירת המחדל היה שאין מספיק אוכל. אז הביולוגיה שלנו התפתחה לזה שפיתחנו מנגנונים לסייע לנו למצוא את האוכל, לסייע לנו לאכול הרבה אוכל כשיש הרבה אוכל, כי מי יודע מתי לא זה יגיע שוב. מה הכוונה שלי? הכוונה היא שכשיש הרבה אוכל מולנו, ובמיוחד הרבה בחירות, הרבה סוגים שונים של אוכל, ואוכל עשיר, אנחנו נוטים לאכול מעבר לנקודת הסובה. זה מנגנון טבעי. למה? כי כשאנחנו גרנו בסוואנה לפני אלפי שנים, והיו הורגים איזה ממוטה, אז היה מאוד מאוד כדאי לאכול כמה שרק אפשר מעבר לנקודת הסובה, כי מי יודע מתי יהיה בשר טרי ויהרגו עוד ממוטה. אז כדאי לאכול עכשיו, שיש. העניין הוא כמו הרבה מנגנונים של הישרדות, שהיום בעידן השף הזה באוכרינו, הנטייה הביולוגית הזאת לאכול מעבר לנקודת הסובה, כשיש ארוחה עשירה, והרבה אוכל, והרבה סוגים של אוכל מולנו, היום זה באוכרינו. כי אז אנחנו פשוט אוכלים יותר מדי, ואוכלים הרבה ארוחות בחגים, ואז אוכלים יותר מדי. אז הטיפ הראשון שלי לארוחות החג זה, אולי תורידו קצת את המפלס. זה שכאילו אנשים מרגישים שהם צריכים להגיש 20 מנות שונות, כדי שיגידו עליהם שהם היו מארחים טובים, זה לא נכון. אם אני מגישה לאורחים שלי 20 מנות שונות וגורמת להם לאכול מעבר למה שהם התכוונו ולמעבר למה שהם צריכים, אני בעצם לא עשיתי כזאת טובה. בעצם מה עשיתי? גרמתי לאנשים שהכי אהובים עליי ושאני הכי רוצה לטובתם, גרמתי להם לאכול בצורה לא בריאה. שלום איריס, מה שלומך? איזה כיף לראות אותך. אז מה העצה? טיפ ראשון לחג. לא, זה טיפ שני. טיפ ראשון לחג זה היה להפריד בין אכילה הדונית, אכילה למטרת עונג, לבין אכילה למטרת סובע ורעב, ואכילה הבריאה. דבר שני, אם אנחנו, הביולוגיה שלנו מותאמת לזה שכשאנחנו רואים הרבה בחירות והרבה אוכל עשיר מולנו על השולחן, הנטייה שלנו לאכול מעבר לנקודת הסובע, הטיפ השני זה, תורידו קצת. שיהיה הרבה אוכל, שיהיה מספיק לכולם, אבל לא צריך לשים כמות אוכל ל-20 איש, כשבעצם יושבים שם 8. לא צריך לשים 6 סוגי פחמימות שונים. לא צריך לשים 6 סוגי פחמימות שונות. אפשר לשים בחירה של 2. לא חייבים לשים
חמישה סוגי בשרים בשולחן החג. שני סוגים זה מספיק, או אולי סוג אחד של בשר וסוג אחד של מנה צמחונית. לא, והנה הטיפ הכי חשוב. כשזה מגיע למנה אחרונה, אני ממליצה סוג מנה אחרונה אחת ופירות. והמנה האחרונה אחת הזאת, תגישו את זה במנות קטנות. לא כזה חתיכה ענקית לכל אחד, כי אני מערכת בשפע. כשאני מערכת בשפע עם מנה אחרונה, אני בעצם מזיקה לאנשים שהכי הכי, אני הכי אהובים עליי. אז תגישו מנה אחרונה, בטח. אם אתם רוצים לתרוח על המנה האחרונה, תתרוחו על המנה האחרונה. אבל תגישו את זה במנות יחידתיות קטנות. סוג אחד של מתוק ופירות, שתהיה גם חלופה בריאה. ואז מה שקורה זה שכשמגישים את זה במנות קטנות, אנשים בדרך כלל יאכלו מנה אחת. ואז הם יאכלו מנה קטנה יותר. זה אותו הטעימות בשבילם. תזכרו שהחלק הכי טעים זה הביס הראשון. אז אם הם אכלו שש כפיות ואז שימו את המנה, או שהם קיבלו איזה קערה ענקית של איזה, של המנה האחרונה, או חתיכה ענקית של ההוגה שהכנתם, מה זה משנה? זה בעצם, זה רק העניין של אם אנחנו מסייעים להם לאכול במידה או לא. וזה אותו דבר, אגב, כשהם מתארחים. אם אתם מתארחים, תמיד תמיד תבקשו במנה האחרונה חתיכה קטנה. עכשיו, אולי אתם תיקחו עוד, אבל אולי לא. ואז בעצם כשמסיימים את החתיכה, זהו. מגישים לכם חתיכה גדולה, תגידו לא, לא, לא. אל תסמכו על עצמכם שאתם תיקחו קצת ותסיימו באמצע. תגידו לא, לא, בבקשה, אני רוצה פרוסה קטנה. אני רוצה חתיכה קטנה. אולי אפילו תשאלו, אולי תביאו פלטת פירות למנה האחרונה. ואז אתם יודעים שיש חלופה בריאה למנה האחרונה, ואתם לא צריכים לסמוך על האורחים, על המארחים שלכם לבחירה קטנה, לבחירה בריאה במנה האחרונה. אני בדרך כלל שאני מתארחת לארוחות אצל חברים, אני תמיד אביא איזשהו סלט. אני הרי כבר 20 שנה לא אוכלת סוכר וקמח. אני מכורה לסוכר. אצלי אין דבר כזה לאכול קצת ולעצור. אם אני מתחילה לאכול סוכר, אין לזה סוף. אז אני לא מתחילה בכלל. אצלי, כשזאת לא אופציה, זאת לא בעיה. 20 שנה אני לא אוכלת סוכר וקמח. כל החברים שלי יודעים. ציפי לא אוכלת סוכר וקמח. עכשיו כל הפייסבוק יודע. ציפי לא אוכלת סוכר וקמח. אבל עדיין, אני לא בהכרח סומכת על המארחים שלי לדעת בדיוק מה אני אוכלת ומה לא. אז אני תמיד מביאה איזושהי מנה שאני יודעת שאני יכולה לאכול אותה, או איזשהו סלט בריא, ואז אני יודעת שיש סלט בריא בארוחה. לא משנה מה המארחים שלי הכינו או לא הכינו, אני יודעת שיש משהו שם שהיא בחירת אוכל שאני יכולה להביא. אז הנה, זה בעצם הטיפ השלישי, נכון? הטיפ הראשון היה להתחיל להיות מודעים ולהפריד בין אכילה הדונית לאכילה למטרת צובע ורעב, שזאת האכילה הבריאה. הטיפ השני, תתחילו להגיש פחות בחירות ופחות כמויות ענקיות של אוכל, שזה יהיה מידתי. שתי בחירות למנה זה מספיק, עיקרית. שתי בחירות למנת פחמימה זה מספיק. אם אתם רוצים לגוון הרבה, תגוונו בסלטים, בירקות, תעשו הרבה תרשילים של ירקות, שתיים פחמימה, שתיים של המנה העיקרית. עוד דבר, ולא לדחוס כמויות לא הגיוניות בהתאם למספר האוכלים, כי אז האנשים יאכלו יותר ממה שהם התכוונו. והטיפ השלישי הוא, כשזה מגיע למנה אחרונה, סוג אחד של מנה אחרונה ופירות. אתם מתארחים, תבקשו חתיכה קטנה. אתם מארחים, תגישו את המנה האחרונה במנות אישיות קטנות. שאנשים ייקחו 2, 3, 4, אבל באופן טבעי בדרך כלל את עוזרת לאנשים פשוט לאכול פחות. אז אני מקווה שהטיפים האלה עזרו לכם, גם נתנו לכם קצת מזון למחשבה על האכילה הדונית, מתי אנחנו אוכלים אכילה הדונית, אכילה למטרת עונג ומתי לא, מה ההשלכות של זה. כי האמת, כחברה, היום תרבות האכילה היא שחוויית האכילה עברה כמעט ורק לאכילה הדונית.
אז תתחילו לשים לב. ואני מקווה שנתתי לכם כמה טיפים איך בקלי קלות, בלי סגפנות, בלי להתחיל להגיד שכאילו וואו, כאילו זה אומר שלא יהיה לי כיף בארוחת החג. אפשר כיף ועדיין להוריד את המפלס ועדיין לאכול פחות. וזה דברים שפשוט לעבוד, כמו שאמרתי, אכילה נבונה, לעבוד עם איך שהמוח שלנו עובד בעניין של האוכל. אז פחות בחירות, פחות לדחוס את השולחן. השולחן לא חייב להיות כזה כמעט נשבר מרוב כמויות של אוכל. אפשר להוריד את המפלס, אנחנו רק עושים לאנשים טובה. וכשמגישים מנה אחרונה, מנה אחת, במנות אישיות קטנות ופירות. ושבוע הבא אנחנו נדע, אני מקווה, זה ממש יום לפני ערב ראש השנה, אנחנו נדע אם אנחנו הולכים לקראת סגר או לא. ויולי, הרבה תודה רבה על הלבבות והלייקים, הם כל כך חשובים לי, אני ממש ממש אוהבת אותם, תודה, תודה רבה. שלום דאוד, אני רואה שאתה מסתכל, ותודה איריס על ההערות והלייקים והלווים והלבבות, ממש עושים לי כיף. המון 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 תודה לכם שהייתם כאן איתי. אני רוצה לספר לכם עוד דבר אחד לפני שאני נפרדת מכן. אני הרי אמרתי שאני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. אחרי החגים, ב-13 לאוקטובר, יום שלישי בערב, מתחילה, נפתחת סדנה נוספת של משקל בריא וראש חופשי. סדנה שמיועדת לאנשים שרוצים לעשות תהליך של גמילה מסוכר וקמח, וגם לשנות מקצה לקצה את הקשר שלהם, לבנות קשר בריא עם האוכל, עם הבמים, עם עצמם, עם כל הנושא של עודף משקל. מיד אחרי החגים אני פותחת סדנה חדשה. יש לי קמפיין בפייסבוק, אני אשים גם כאן קישור למידע נוסף על הסדנה הזאת. אני מזמינה אתכם להתעניין. אני רוצה לאחל לכולם שבת שלום, שבוע נפלא. בשבוע הבא נדע אם אנחנו הולכים לקראת סגר או לא. אם כן, הלייב שלי יהיה מוקדש איך לא מהבסה להגיע למקרר ולמזווה. זה יהיה המיקוד. ואם אנחנו לא לקראת סגר, אנחנו נמשיך עם טיפים של איך חוגגים את החג באכילה נבונה. אז אני אראה אתכם בשבוע הבא, יום חמישי, ב-5, כאן, בלייב. שתפו את החברים, שתפו את החברות, שתפו את האנשים בעבודה שלכם, את המשפחה שלהם, ספרו להם על הלייב הזה, שיתחברו לכאן, שיראו את ההקלטות של הלייב הזה והקודם, שיצטרפו אליי יום חמישי הבא, ממש על אמת. תודה רבה לכם, שיהיה לכם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש יום חמישי, ב-5, שבוע הבא, להתראות.